ובה תיאור האהבה לסוגיה, ענייניה, אופיה ומגמותיה. בפרק השני בענק היונה, שער סימני האהבה, עוסק המחבר בין היתר בנדודי שינה של החושקים. הוא כותב שיר, ובו הוא מדמה את הכוכבים לאש האהבה. דומים הם, הכוכבים והלילה, ללהבות הכאב שהודלקו במחשבתי באפלה. אבן חז מתפעל מעצמו, ומיכולתו לדמות שני דברים לשני דברים אחרים. הוא מציין שזה עניין נדיר ביופיו בשירה. הוא ממשיך להראות כישרונו, ומכניס שלושה דימויים בבית אחד. דומים היו הגשם, העבים, וניחוח הגן לדמעות, לאף אפיים, וללחי ניסוחה במי ורדים. בהמשך הוא מתעלה על עצמו, ומצליח להכניס ארבעה דימויים בבית אחד. דומים התשוקה, התוכחה, העזיבה והפיור, לכוכבים מזדבנים ומתפרדים, מבשרי טוב ומבשרי רע. הוא אינו מסתפק בזה, הוא ממשיך להתחרות עם עצמו, הוא מצהיר בגאווה מופגנת, אף לשלמות יתרה מזו הגעתי בדימוי חמישה דברים בבית אחד, ואין מי שיוכל להרבות ממני. דומים היינו, אני, היא, הכוס, היין, לחשכת הלילה, לאפר, לגשם, לפנינים, לאפרות זהב וליושב. לתחרות הרטורית בענק היונה, כפי שאנו רואים, יש כמה מאפיינים. המשורר מתחרה עם עצמו, אין מגיבים לתחרות מלבד תגובותיו והתפעלותו מעצמו. התפעלות זו כרוכה במוטיב ההתפעלות. נושא התחרות לקוח מתחומה של שירת החשק. כל סדרת הדימויים צריכה להיכנס בבית אחד. המשורר מתחרה עם עצמו במתכונת המכונה צניפה ופריסה. במתכונת זו, לכל דימוי יש אובייקט מדומה וביטוי מדמה שונים. א', ב', ג', דומים לד', ה', ו' וכו'. בכל שלב, משלבי התחרות עולה דרגת הקושי, והמשורר נדרש להפגין יכולת גבוהה יותר משהוכיח בשלב הקודם. אל חרירי, בן המאה ה-11, מי ששכלל את המקמה והעלה אותה לדרגה אומנותית גבוהה ונערצת, הקדיש 22 מבין 50 מחברותיו לעניינים רטוריים. במחברת השנייה מגיע המגיד במקור הנחרת אבן המם, למקום בו נהגו להתאסף חרשי השיר ואנשי דברים. למקום זה מגיע איש בעל זקן ארוך והתחיל להוציא מגנזי שפתו ברומי חוכמתו. לבקשת הנוכחים הוא משמיע להם מליצה נעימה ועניינה תיאור החשוקה. בתיאור שיני המשתמש המשורר בארבעה דימויים לעניין אחד. יש להם נראה בהמשך תסביך עם שיניים, כולם מתעסקים עם השיניים. להלן תרגומו של אלחריזי לתורי השיר. ועלה שחרית עת נגלתה לי, ועת התעלפה יומי מאוד רד, בצחקה גילתה תורים כדר או כאין מן או כשלג או כברד. הזקן שאינו אלא אבו זיד, אינו מסתפק בכך, והוא מחבר שיר אשר אסף כל דמיונות השיניים. עת צחקה גילתה תורים אשר מלאו מדר וספיר, ונלאה מהללם ספר, לא ידעה אם תגל דר ובדולה, ואם שלג וברד ומן בטל ודק ככפו. במחברת זו המשיך אלחרירי להשתמש במאפייני המודוס כפי שראינו אצל אבן חזם. הזקן מתחרה עם עצמו, אך שלא כמו אצל אבן חזם, יש לו קהל מאזינים. אף הוא מכניס שורה של דימויים לבית אחד, נושא התחרות לקוח מתחומה של שירת החשק, ואף אצלו יש עלייה בדרגת הקושי. דוגמה נוספת, במחברת אחרת, המחברת ה-23, מציג אל חרירי דגם נוסף של תחרות, שבה יש שופט שמטרתו להכריע במריבה הקורצת בין זקן לנער, ובה מאשים הזקן את הצעיר בגניבה. אם תרצו שתגלה חרפת בעל הגניבה בכם, ויוודע למי יתרון החוכמה בין שניכם, עתה אנסה אתכם בשיר תחברו. בתחרות, הזקן מתחיל את הבית הראשון, והאלה ממשיך באותם, במתכונתו את הבית השני, וכך הלאה בחמישה מחזורים. ייחודו המובהק של אלחרירי בנושא התחרות הוא בהפיכת מוטיב התחרות למתכונת של סוגה. את מתכונת הסוגה כפי שעיצב אלחרירי אנו מוצאים כצפוי אצל אלחרירי.
תודה. מבין 50 המחברות בתחכמוני מקדיש אל חריזי 4 מחברות שלמות לעניין התחרות. במחברת התשיעית ובה 30 משוררים מתהללים מי יעשה שירים יותר מעולים. לשאלת הנוכחים, במה ייבחן המשורר וכוחו, ואיך נוכל לדעת האיש ואת זיחו, משיב הבחור, כי מי שרוצה להוכיח מעלתו במלאכת השיר, צריך לעמוד בשני תנאים. ראשית, יש לכתוב את השירים על פי דרכי השיר, הכוונה היא לצורה ואופני המבע. ושנית, יש לקחת פסוק מספרי הנביאים, שישמש בסיס לתוכן השיר. בהמשך מתחרה זקן מהחבורה עם לא פחות מאשר 30 משוררים. בכל פעם ניגש אליו אחד מהם, נותן פסוק, והזקן מחבר שיר מתאים בווירטואוזיות מדהימה. במחברת הרביעית היא המחברת בשבח שני משוררים, מי ישיר שירים יותר יקרים. אל חריזי גיוון בבחירת הנושאים לתחרות. נושא התחרות מפתיע. מי יצליח לחבר שיר יותר נעלה על דבר נקלה? וכך זוכים הנמלה והפרוש לדברי שבח ארוכים וארוכים בבתי שיר חרוזים ושקולים. והנה טעימה. הנמלה, שחרים ישנו אישים והיא תיאור באשמורת, והיא לא למדה מוסר ולבני איש מייסרת, והעצל במיטתו והיא שחר מעוררת. השני משיב על הפרוש, יבואני לארסי בחצות ליל, ולא יועיל לאיש דלת יגיפו, ומשפטו כמשפט העטלף, אשר בלילה יפרוס כנפו. המחברת ה-32 היא המחברת בבחור חילים יגבר, והזקן משיב סלעים שיבר. הבחור קובע את כללי התחרות לפיהם, הבחור פותח בבית שיר אחד, והזקן המתחרה צריך בית אחד, ובו ישלים את הרעיון באותו חרוז, באותו משקל ובאותה המתכונת. התחרות בין הזקן לנער מתקיימת ב-40 מחזורים. בכל מחזור משתנה הנושא ומעוצב במערכת של דימויים שונים. המחברת ה-16 היא מחברת בוויכוח שבעה משוררים, מי יחבר שירים יותר יקרים. שבעת המשוררים מתגאים בשיריהם זה על זה, כל אחד בתורו. מעיון קל בארבע המחברות הנ"ל נראה כי אל חריזי הקפיד בבנייתן להשתמש במתכונת הסוגה של התחרות, כפי שראינו אצל אבן חזם ובעיקר כממשיך דרכו של אל חריזי. יעקב בן אלעזר, בן דורו הצעיר של אל חריזי, מקדיש את המחברת השלישית בספרו ספר המשלים לנושא התחרות. בבואו לשורר על נושא התחרות עמדה לנגד עיניו מסורת קודמיו. המקום שבו בוחר בן אלעזר לקיים את התחרות הוא כצפוי מושב חכמים, בו אנשים בסוד ערומים, פיקחים בעורמתם, היושבים ומקלקלים פני התבונה, מתעסקים בחידודי חוכמה. בין המשתתפים בשיחת החכמים מצוי איש משורר, איש יסודות השיר מצרף ומברר. המחבר מאפיין אותו כמי שבקי בפרוזודיה של השירה, ושמו יחיאל בן ירחמיאל. יחיאל מוזכר במקרא כאחד המשוררים ששרי הלוויים מעמידים לדוד המלך לבקשתו. יחיאל מסב את לב החכמים לשיר ימימה, ימימה אהובת יושפה, המופיע במחברת השביעית בספר המשלים. זה התכתבות בין שתי מחברות. ימימה מוכתרת למלכת השירה, על כל אנשי השיר היא מסתררת. והסיבה לכך, כי חנית שירה על חמישה דמיונות בפעם אחת מעוררת. גדולתה ביכולת לחבר חמישה דימויים לעניין אחד. שוב, השיניים, בעת ישחק יגל שיניו, מצומדים ואין נפרד, כחלב או כעין קרח, כשלג, ככפור, ברד. החכמים שומעים את שיר ימימה ומציבים בפני יחיאל בן ירחמיאל דרישה רטורית. והלך השיר, ואם תוכל דמיונם להשיר, וחקור מילה ודמיוניהן, ואם תוכל לתת רוכבים עליהם. למען הסר ספק, הם חוזרים על כללי התחרות. וראה ועסק את תבניתו אשר אתה מראה. לשמור על התבנית הנתונה, כלומר המשקל הנתון. התנאי השני, ושמור העניין והדמיון.
להמשיך את נושא השיר ולעשותו בקישוט הדימוי. והתנאי השלישי, ואל תגרע מן הניקיון. ניתן לראות בזה שתי הוראות שונות. האחת ניקיון כפיים, כלומר תחרות הוגנת, האחרת ניקיון השיר, שיהיה מזוקק ונקי מכל סיג מיותר. המגיד מתחרה מול שירה של ימימה, ונושא משלו בבית שיר. כצמר או כמו שחר, כדר ציץ או כמו ורד. הוא שומר על כללי התחרות, ומשמיע בית שיר, ובו חמישה דימויים אחרים לאותו עניין ובאותו המשקל. מכאן ואילך ממשיך המשורר בווירטואוזיות להתחרות עם עצמו, ובכל בית שיר שובר המשורר את השיא שקבע בעצמו בשיר שלפניו. כשמש, ככרוב, כצבי, כאודם, ככפור, כדבש, שישה דימויים, כאש, כאב, כמור, כארי, כהמן, כצורי, כצבי, שבעה דימויים. בתחרות ספרותית זו של המשורר עם שירה של ימימה ואחר כך במחזור של חמישה שירים בהם הוא מתחרה עם עצמו, ממשיך בן אלעזר מסורת קודמיו, אך יוצק לתוכה את גוונים מיוחדים. המובהק שבהם הוא שימוש מרובה בדימויים מגוונים. דימויים בזיקה לקישוט הפירוט. המשורר מפרט את מעלות החשוך במסכת דימויים. כל מעלה מעוצבת בדימוי אחר, כעש נעלה, כאב נדיב וכו'. דימויים בזיקה לקישוט הגיבוב. המשורר מתאר תכונה אחת במסכת של דימויים, כצמר או כמו שחר, כדר ציץ או כמו ורד. דימויים מבארים. דרישת הנוכחים, וטוב הדבר אשר חיברת, אבל באר תבאר השיר האחרון בחוכמה ודעת וכישרון. הוא נענה לדרישתם, הוא מרחיב את הבית לשני בתים, ובהם הוא מסביר את הזיקה בין המדמה למדומה, כאש נעלה, כאב נדיב, כריח מור, כחיל אריה, כמו המן בחוכמתו, במראה ושחין יחיה. הדימוי המבדיל או המפליג, השימוש בדימוי זה הוא על פי רוב לצורך הפלגה בשבחים, כאשר המדומה אף עולה על המדמה. כפו כאף תמתיר ותטריח ברי. בשימוש זה משתמש המספר בסוף המחברת על מנת להלל את מתחרהו הבדיוני, יחיאל המשורר. בדימוי הנ"ל מדומה תנובתו השירית של יחיאל המשורר לאב. אולם יכולתו אף גדולה משל האב, שכן האב יכול להוריד מטריו רק ביום קודר, אבל הוא יכול להוריד מטר שיריו גם ביום בהיר. הדימוי האנלוגי זו תבנית מורכבת יותר של הדימוי, ובה יוצר המספר רצף של שני דימויים או יותר, הבנויים על קשר אנלוגי. כפיו כשורש, וענפיו אצבעותיו, על אגם מים ולא ימיש פרי. עניינו של הדימוי הוא שבח לתנובתו השירית של יחיאל המשורר. בדימוי יוצר המספר אנלוגיה בין כף ידו של יחיאל המשורר לשורש העץ, בין הענפים לאצבעות. ובין הפרי לתוצר השירי השופך. בדימוי זה השתמש המספר בשיר החותמת המחברת ונסמך על הפסוק מירמיהו המדבר בברכה השורה על הבוטחים באשם. ברוך הגבר וכו', והיה כעת שתול על מים ועל יובל ישלח שורשיו ולא יראה כי יבוא חם ולא ימיש מעשות פר. דימוי המורכב משני חלקים מנוגדים, דימוי זה בנוי מבית שיר שבו שני דימויים מנוגדים, האחד מצוי בדלת, השני בסוגר. דמה בענותו כגבר אין אייל, וביום קרב עם לוחמיו נמצא ארי. בדימוי זה ממשיך המספר להלל את יחיאל המשורר. הדימוי בדלת מתאר אותו כגבר חסר כוח בעיני אלה שבאו לענות אותו. לעומת זאת, בסוגר מתואר את גבורתו כגבורת הארי בשעה שהוא נדרש למלחמה נגד אויביו. לצד השימוש בווריאציות השונות והמורכבות של הדימוי, מכניס בן אלעזר מוטיבים ומאפיינים נוספים. מוטיב שכבר הזכרנו, מוטיב ההתפארות, משורר אך בחף שיריי, ביד מילאי אאבד שר, ביום נבחן נגיד שירים, הלא אז מעני יוכשר, ואילו שר כשירי שר, אזי במשוררים הוא שר.
המשחק הזה כמובן מזכיר את אני השר והשיר וכולי, וההתפארות מעוצבת ברצף של מילים שבנויות על הליטרציה של שיר, שורר, כדי להאדיר את יכולתו השירית. מאפיין נוסף, הגניבה והתחרות, המשורר מואשם בגניבה ספרותית, עבירה חמורה ביותר בימים ההם. והאחד אומר, והם אשימים אותו, האחד אומר מקדם שמעתו, והאחד אומר גנוב הוא איתו. למה תתהלל בשיר אשר לא חיברתו, אשר לא עמלת בו ולא גידלתו? ועל זה אין המשורר יכול לעבור בשתיקה, ומיד מחבר שישה דימויים אחרים לתיאור החשוב. מאפיין נוסף, בתחנה מילה כנגד מילה, אצל בן אלעזר בולט השימוש במטאפורות ודימויים הלקוחים משדה קרב. התחרות היא קרב, ולפיכך השירה היא החנית. כי חנית שירתה על חמישה דמיונות משוררת וכולי, אם תעורר חניתה, בהמשך, אם לא בחרב ובחנית יושיע השם, ובהמשך, ויהי כשומעם שירי, ויפלו חללים כולם. בתמונות פיגורטיביות אלה, השירים הם חילות, ובעלי אמרות טהורות, התניעם או בחלך. והנה זה לך האות אשר התחברו צבאות, נגידי שיר לך הלאות, ותחנה מילה הם נגד מילה, ודמיון נגד דמיון. המשוררים המתחרים ביצירת דימויים מעמידים את דימוייהם אלה מול אלה כשני מחנות הערוכים היטב לקרב. חוכמה ושירה, בן אלעזר מציין את עניין החוכמה כחלק בלתי נפרד מן הדרישות המחייבות את המשוררים. לכן התחרות מתקיימת במושב חכמים, אשר ביכולתם לקלקל פני התבונה ולחקור עומקה. מגמה זו אופיינית למחברות העוסקות בעניינים רטוריים, ומטרתה להאדיר את מלאכת השירה כמלאכה שחוכמה בצידה, בתקופה בה קמו לה מקטרגים. לפיכך עליונות המשורר כמוה כעליונות החוכמה, ולכן היא ראויה ומכובדת. שירה חשק ותחרות, נושא החשק מהווה את התשתית הרעיונית, האלגורית והפיגורטיבית בכל ספר המשלים. משום כך היה טבעי ביותר לבן אלעזר לבחור את נושא התחרות מתחומה של שירת החשק, וזה ראינו שעשו גם קודמיו. קיצור המילים והמשקל, בן אלעזר שקל את שיריו במשקל המרנין, כאן בא לידי ביטוי גדולתו, שכן משקל זה קצר, ומבנהו הפרוזודי מגביל יותר, ובכל זאת הצליח בן אלעזר לדחוס שבעה דימויים לבית שיר אחד. לכן השתמש בבתי שיר, שתבניתם הרטורית קטנה. כל בית שיר בנוי ממילים אשר רובן בנות הברה אחת. דר, ציץ, מור, כן וכולי. לסיכום, אנו רואים כי במחברת זו מצד מאפייניה הרטוריים הלך בן אלעזר בדרך שסללו קודמיו, ובמסגרתה גיוון, הדגיש, הוסיף וחידש. מצד מגמתה, מחברת זו כמחברות נוספות בספר המשלים, כמו המחברת השנייה שעוסקת בוויכוח השירה והפרוזה, או המחברת הרביעית שהיא ויכוח העת והחרב. מחברת זו כמחברות אחרות מצביעה בעקיפין על המאבק של המשוררים, על מעמדם ויוקרתם, אשר הולכים ומתעררים על רקע עליית מעמדה של הפילוסופיה. והסיבות למציאות התרבותית חברתית הזו, כן, צריכה הרצאה נפרדת. תודה רבה לאסתר.